אדם שאין לו אלוקים מול עיניו, אדם שאין לו את בורא עולם מול העיניים שלו, בסופו של דבר חס ושלום יכול לעשות העבירות החמורות שביותר בתורה. הוא יכול לפגוע באשתו. כמה אנשים הפסידו את האישה שלהם בגלל שיש להם פתיל קצר. ואני מבקש מכם בכל לשון של בקשה, פתיל קצר מביא אנשים לבתי סוהר. אני לא רוצה שאנשים יכנסו לבית סוהר. אני לא רוצה. כואב לי הלב שמישהו אומר לי, אני במעצר בית, אני פה, אני שם, אני צריך לעמוד לפני משפט. למה? למה, אחי? למה הגעת למצב כזה שאתה לא שולט בעצמך? בבקשה, תשלוט בעצמך. תשלוט בשלוות נפש שלך. ואני אומר לכם את האמת, אם אתה לא יודע לשלוט בעצמך, אתה חי בגיהנום. כל דבר ירתיח אותך. הגמרא אומרת, חיים של רתחנים אינם חיים. רחמנים ורתחנים, ומי שאשתו שולטת בו, חייו אינם חיים. כך אומרת הגמרא. שלושה אנשים, שהגמרא אומרת שהחיים שלהם הם מומללים. אחד זה רחמנים. אוי, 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 רחמן. אל תהיה רחמן מדי. תהיה רחמן, אבל לא יותר מדי. רתחן, כל דבר מתעצבן. שומע חדשות, אוף, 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 אוף. למה, אחי? למה אתה סובל? למה אתה כועס? למה אתה סובל כל הזמן בגיהנום? למה אתה כל הזמן מתעצבן מכל פעולה שקורית? הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, תן לו. כמה מכם מתעצבנים עכשיו על ביבי, על זה, על עסקה עם החמאס, לא עסקה עם החמאס? אנשים ממש מתעצבנים, לוקחים את זה ללב. תעזוב, נשמה, לב מלאכים ושרים ביד השם. מה שלא יקרה, זה ביד בורא עולם. אל תרתח, אדון עזריאל, אל תטרח, תישאר רגוע. קח את זה בצורה בפרופורציות נכונות. אל תיקח את זה למקומות לא בריאים, שבן אדם לוקח את זה למקומות לא ואפלים, חס ושלום. הנפש שלך נפגע. אני באמת שואל אתכם שאלה, אחים יקרים, בכל הצרצרי שיש לי היום, אני שואל אתכם שאלה, אתם לא רוצים להיות אנשים שמחים?